כוח נגינה יכול לתקן את הנשמה של האדם. פשוט ניגון יכול להביא את האדם לידי נקיות, זה פשוט מנקה את האדם לגמרי. זה נכנס לנשמה שמנגנים לשם שמיים, זה גם העוצמה של הניגון נכנס לתוך החדרים של הנשמה, מנקה ובונה את האדם מחדש. ניגון יש כוח שאי אפשר להסביר אותו. ניגון יש כוח שאי אפשר להסביר אותו. ניגון יש כוח שאי אפשר להסביר אותו. תמיד בלג'ואה ולזכור תמיד בוסלה ממונקה.